אז ערב טוב, כאן עינת כרמל גמזו, והערב אני מארחת את הזום הזה עבור חברת עולם אחר. הערב אנחנו בזום מספר, בהרצאה מספר 145. הערב אנחנו עם שלמה כרמל, מייסד חברת עולם אחר, וטייל ותיק מוותיקי המדריכים לאפריקה. הערב הוא יספר לנו על בוצואנה, ונדבר על תופעת נדידת הזברות, ונגיע לעוד בעלי חיים נוספים. אז שלמה, בבקשה, שיהיה לכולנו ערב מענה ומעניין. טוב, אז ערב טוב לכולם שוב. אז זהו, היום אני אתמקד, אספר לכם על בוצואנה, במיוחד מדגש על נושא של הנדידה של הזברות, ואני מתחיל. הנה, אנחנו רואים את מפת אפריקה, בוצואנה כאן בצבע צהוב, בחלקה הדרומי של אפריקה, 54 מדינות, בוצואנה אחת המדינות המרתקות, המעניינות, גם מדינה לא קטנה, תכף תראו. לפני שאנחנו נתחיל, אז אני אראה לכם, נתחיל בסרטון של דקה, בלי מוזיקה, בלי שום דבר, שנוכל להתרשם. אוקיי? קדימה. נוכל לראות קצת את המדינה, את שמורות הטבע שלה, את הטיסות הפנים, שעושים לתוך הדלטה של האוקוונגו. תכף נראה. הנה, כאן אפשר לראות את חלק מהאוקוונגו מלמעלה, שייט הנער האוקוונגו, שזורם לאורך של 1,800 קילומטר מאנגולה עד לדלטה של בוצואנה, הג'יפים שלנו, כל פתוח, מפגש בלתי אמצעי עם בעלי החיים, הכי קרוב, תראו את הזאבים התלויים שהם נדירים ביותר, תראו את האימא, מקיאה להם אוכל, ספארי לילה, השקיעות המרהיבות, באמת, רעיה בלילה, שייט המוקורו, הדוגיות המיוחדות, הנופים המרהיבים, באמת, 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 משהו ייחודי, נערת שובה, תנינים, בפלו, פילים, כל הכי קרוב שיכול להיות. ככה אנחנו עושים פסקות, שותים קפה, תה, משקעות חריפים קצת, הכל בשטח. בסוף הגבולן מגיעים לזימבבואה, למפלי ויקטוריה, ומי שרוצה לעשות בנג'י, גם את זה הוא יכול לעשות. אוקיי, אז זה היה תקציר קצר קצר, ואני אתחיל. הנה, אנחנו מגיעים לבוצואנה. אפשר לראות את תעודת זהות שלה. אז במדינה מאוד מאוד גדולה, סך הכל 600, כמעט 600 אלף קילומטרים מרובעים, פחות מ-2.5 מיליון תושבים. היא קיבלה עצמאות ב-1966, ב-30 בספטמבר, על ידי הבריטים, רפובליקה דמוקרטית, יש בה הרבה מאוד משאבים, יהלומים, 20% מיהלומי העולם נמצאים בבוצואנה. מדינה מאוד מאוד מסודרת, מדינה באמת עם חינוך חינם, חובה, בתי ספר עד גיל 13 חינם, מים זורמים בכל המקומות, כמעט בערים ב-99%, בכפרים קצת פחות, ושר הכל חשמל בכל המקומות, מדינה באמת מסודרת, אחת המדינות, הדמוקרטיה הכי ותיקה באפריקה, ב-1966, אין שם הפיכות, דמוקרטיה, יש שם בחירות, כל 5 שנים יש בחירות, הנשיא יכול להיות רק 2 קדנציות, הנשיא הוא גם ראש ממשלה, וגם התל"ג שלה לנפש הוא מעל 7,000 דולר, למרות שבאפריקה זה בין 2,000-3,000 דולר, אז המצב שם הוא מאוד טוב, כמו שאמרתי, יש חשמל, מים זורמים, בכל כפר שיש 500 תושבים, יש מרפאה, מדיניות סוציאלית יוצאת מן הכלל, למרות שאנשים לא עשירים, אבל התנאים טובים, החינוך, הרפואה היא גם חינם, אז כך שהמצב הוא יחסית לאפריקה, מדינה נהדרת. 70% מהשטח שלה הוא מדבר קלארי, מדינה לא, אין לה מוצא לים, והיא גובלת בארבע מדינות, נמיביה, דרום אפריקה, זימבבואה וזמביה. אפשר לראות את הדגל שלה, היא הייתה מדינת חסות של הבריטים, כמו שאמרתי, עד 1966, כאן אפשר לראות את הדגל, הכחול זה המים, השפע של המים שישנם בבוצואנה,
כמובן, מקווה המים, קצת גשם, סך הכל אין הרבה גשם, בסביבות 300 מילימטר גשם ממוצע, רוב הגשם יורד בחלק הצפוני של בוטסואנה, הפסים השחור והלבן, על סמל הלאומי של בוטסואנה זה הזברה, השחור והלבן זה הרמוניה בין העמים, אין שם שחורים, לבנים, כולם חיים ביחד. אבל סך הכל מדינה קטנה מאוד, עם 2.5 מיליון תושבים, השטח הוא כך גדול. בוטסואנה גדולה מישראל, פי 20 בערך. איך המסלול הטיול שלנו? המסלול הטיול שלנו הוא מתחיל באוקבנגו, כאן אנחנו מגיעים למפלי ויקטוריה, אנחנו נוחתים בזימבבואה, במפלי ויקטוריה, טסים, עוברים את הגבול לקסאנה, טסים לנייפן, אזור ש... רק בתקופה הזאת אנחנו עושים את הנייפן, אתם מספר לכם מה זה, אזור של מלאכה, שמורת טבע, שהשטח של הפארק לאומי של 7,000 קילומטר מרובעים, ושם אנחנו נהיה יומיים, משם אנחנו עוברים לדלטה, שאפשר לראות את הדלטה, אנחנו נהיה שם במשך גם יומיים, משם אנחנו עוברים ליומיים לצ'ובה, ומשם לסבוטי לצפון, סליחה, לסבוטי, רק על צ'ובה, ואחר כך מסיימים במפלי ויקטוריה לקינוח. מסלול של, שהוא לוקח אותנו לעשרה ימים, מסלול יוצא מן הכלל, הטיול הוא באוויר, בים וביבשה, ויש לנו טיול מיוחד, מייחודי, ומנוהל בצורה מאוד מיוחדת. מה שאני רוצה לספר לכם עכשיו, אנחנו מגיעים לאזור של טיול שהוא בפברואר, מתרחש בשיא, זה נדידת הזברות בבוטסואנה. נדידת הזברות בבוטסואנה זה מתחיל מנהר הצ'ובה, כאן בחלק הצפוני, רואים את החץ שמנהר הצ'ובה יורד לכיוון הנייפן, איפה שהחץ כאן, וזה אזור של מלאכות בתקופה רטובה, בתקופה זה בין החודשים, מנובמבר, מדצמבר למעשה, עד אפריל. אחר כך יבש שם, אז העדרים בתקופה הירוקה נודדים מאזור נהר הצ'ובה, מגיעים לכיוון נייפן, אזור המלאכה, כאן הכל ירוק, עשב טרי, עשיר במינרלים, נודדות לפה בערך כ-50 אלף זברות למרחק של 250 קילומטר כל כיוון, הם עושים לופ כזה בשנה בין מרץ, בין מתחילים בדצמבר, מגיעים בסביבות ינואר לכיוון נייפן, לאזור הזה של המלאכות, מספר שלושה שבועות, הם מגיעים לשם, נשארים שם מספר חודשים, בחודש אפריל הם מתחילים לחזור, מאי, וחוזרים אחר כך חוזרים חזרה לכאן, וכאן ההמלטות של הזברות באזור נהר הצ'ובה. כל שנה הם עוברים בין 800 ל-1,000 קילומטר. עד שנת 2014 לא ידעו בדיוק את המסלול המדידה המדויק של הזברות. תחשבו, רק בשנת 2014 גילו את הנדידה המדויקת שלהם, מנהר הצ'ובה לכיוון נייפן, ומה שקרה, בזמנו נודדות עכשיו בסביבות 50 אלף זברות, אבל לפני, זה כיוון, סליחה רגע, נודדות משובן נייפן, יש עוד מסלול נדידה למטה, מהדלטה לכיוון מקחדים קחדי, זה אזור מקחדים קחדי, זה גם מלאכה מאוד גדולה, כאשר בתקופה הזאת ירוק, הדרים מגיעים מהשובן, מהדלטה לכיוון הזה, שני הקבוצה מהדלטה לקאדים קאדי, זה קבוצה של 15,000 זברות, ורק 55% מהן נודדות, חלקם נשארות בדלטה. האלה שמתשובה, רובן, 50,000 זברות מגיעות לנייפן, וחוזרות כעבור מספר חודשים. אותו דבר גם פה. עכשיו, עד 2014 לא כל כך היה ברור מה קורה, ידעו שיש נדידה, הייתה פעם נדידה הרבה יותר גדולה, כ-300,000 זברות. מה שקרה, אפשר לראות כאן את הזברות, את היופי שבהן, את הקבוצות האדירות שמגיעות למישורי העשב הטריים, ובמים, בכל מה שצריך. כך נראית המלאכה של הנייפן, ובשנות ה-50, ה-60, כאשר הם קיבלו עצמאות מבריטניה ב-66, התחילו, יש להם המון בקר בבוטסואנה, ואין להם שטחי חקלאות, בקר זה אחד מהרפי הייצוא שלהם, כדי שיוכלו לייצא את הבקר לאירופה, היו צריכים לעשות הפרדה שבין חיות הבר, בין הבפלו והבקר הרגיל,
כדי שלא יעבירו מחלות את הפה והטלפיים. לכן יצרו את הגדר הזאת, יצרו גדרות בין באותם השנים, החל משנות ה-60, מה שקרה זה עצר את נדידת הזברות. הרבה מאוד זברות מתו, וחלקם לא הצליחו להמשיך לנדוד, כל זה על מנת שיכולו לעמוד בתקן, שיכולו לייצא את הבקר, את הבשר לאירופה. אחרי הרבה הרבה מאוד שומרי שמירת טבע וארגונים שונים, ב-2004 התחילו, פתחו חלק מה... יצרו פתחים בגדר הזאת, ואז הזברות חזרו לנדוד. תחשבו שהזברות שהן חיות בסביבות בטבע בין 20-30 שנה, לא נדדו, וכאשר פתחו את הגדרות, הם חזרו לאותו מסלול הנדידה של אבות אבותיהם של הזברות האלה. פשוט זה כבר נטוע במטען הגנטי שלהם, סיפור כל כך מעניין, כל כך מרתק. תחשבו שהיה פסק זמן משנות ה-80 עד 2000, עד שנות ה-2000, וזברות שבכלל לא היו אז, הגיעו להעביר עולם הרבה יותר מאוחר, עושים את אותו המסע המופלא הזה. היום זה נותרו, היום כמובן הכמויות הן יותר קטנות, אבל עדיין 50 אלף זברות, להגיע לראות את התופעה המיוחדת הזאת, זה דבר באמת בלתי רגיל. כשאנחנו מגיעים לראות את התופעה הזאת של הנדידה, אנחנו לא רק רואים זברות, אלא כל המקווה המים שם, כל המלכות, מתמלות במים. ואז מגיעים שם אלפי פלמינגו מכל חלק הדרומי של אפריקה, ובאים להיות שם מספר חודשים, חודשיים, שלושה, במכחד עם כחדי, ובעיקר במכחד עם כחדי, ואנחנו ננסה לעקוב גם אחרי הפלמינגו, וגם נדידת הזברות, מלבד הזברות שמגיעות לשם, יש הרבה מאוד טורפים, יש פילים, יש אריות, יש נמרים, יש זאבים תלויים, פשוט חגיגה בלתי רגילה. וזה באמת מרגש, מי שנוסע, זה היה הקבוצה הראשונה אי פעם, בכלל הישראלים הראשונים שרואים את נדידת הזברות בבוצואנה. אנחנו מכירים את הנדידה הגדולה בסרנגטי, אבל לראות את התופעה המיוחדת הזאת בבוצואנה, אף אחד לא זכה לראות את זה, ומי שיסע ב-12 פברואר, סך הכל, זה 11 מטיילים, יוכלו לראות את התופעה המיוחדת הזאת, נדידת הזברות, בדיוק בתקופה הזאת. אנחנו נוסעים בג'יפים האלה, הג'יפים האלה פתוחים, מגע בלתי אמצעי עם בני אדם, עם בני החיים, זאת אומרת, עם בעלי החיים, כל אחד יש לו כיסא מרווח, יש בתוך הג'יפ הזה מקרר עם קוקה קולה, עם מים, עם משקאות, בירות, הכל. הכל כלול בטיול הזה, הכל כלול. כלכלה מלאה לגמרי. כאן אנחנו נמצאים בדלטה, מגיעים לדלטה של האוקוונגו, נמצאים גם כן שני לילות שם, חווים את הדלטה, פוגשים את בעלי החיים שנמצאים שם. הדלטה הזאת היא הדלטה היבשתית, כמעט הכי גדולה בעולם, או אם לא הכי גדולה בעולם, שהשטח שלה הוא מתכווץ ומתפשט, תלוי בכמות המים, זה ניזול מהנהר האוקוונגו שמתחיל באנגולה, זורם ל-1,800 קילומטר, ומביא איתם את המים האלה, ויוצר דלטה עצומה, שמגיעה, כמו שאמרתי, עד 18,000 קילומטר מרובעים, כמעט שטח מדינת ישראל, והדלטה הזאת לא מגיעה, המים האלה לא מגיעים לשום אוקיינוס, אלא נעלמים במדבר קלהרי. ולהיות בדלטה הזאת, ולראות את החוויות, את התעלות, את בעלי החיים, לחוות את כל הדברים המדהימים האלה, זה באמת חוויה יוצאת דופן. כך זה נראה, מלמעלה, כמובן, אנחנו באחד המקומות הבודדים ביותר בעולם, באפריקה, שניתן לראות את הטורפי העל האלה, הסיירת מטכ"ל של הסוואנה האפריקאית, את הזאבים התלויים, זאב תלו, כוונה בטט, שלא בטף, יש שם את הטלאים, כי יש שם כמו מדים, כמו חיילים, והם הציידים הטובים ביותר בטבע, הם, וסוגי אחוזי ההצלחה שלהם, כבוד 73%, הריות, תקחו אותם, תשמעו אותם להריות, שאחוזי ההצלחה של הריה הוא בין 25-30%, הצ'יטות 50%, הזאבים התלויים חיים בלהקה, כאשר נגיד נקבה וזכר, אלפא, והם אלה שמובילים את הלהקה הזאת, להקות של 20, 30, 10 פרטים, והם חיים ביחד, ורק זוג אחד מתרבה, רק הזכר אלפא ונקבה אלפא. ולראות, לפגוש את החבר'ה האלה, זו באמת חוויה בלתי רגילה, כי הם כמו רוחות רפאים, הם עוברים ממקום למקום, הם יכולים לעבור ביום 50-60 קילומטר. לפעמים גם מתמזל מזלנו, ואנחנו מגיעים אליהם בתקופה שיש להם גורים, חיים בתוך
מאורות, ואז הם לא עוזבים את האזור של המאורות בסך 3 חודשים, אז אפשר לראות את הגורים, את המזון שמביאים להם, שמאכילים אותם, את הבייביסיטר, אפשר לראות את אחרי החברה המאוד המאוד המשוכללים שלהם, של הזאבים התלויים. ונותרו אולי באפריקה, בכל אפריקה, פחות מ-5,000 זאבים תלויים. רובם נמצאים בחלקה הדרומי, בעיקר בבוטסואנה. בבוטסואנה יש מדיניות של שמירת טבע יוצאת מן הכלל. 17% מכל השטחים, בוא נאמר 20% משטח בוטסואנה, הם שמורות טבע. זה שלושה פארקים לאומיים, ועוד 7 שמורות גיים רזרב, באמת שטח מאוד מאוד גדול מבוטסואנה, מוקדש לשמירת טבע, אחת המדינות שיודעת לשמור על הטבע בצורה בלתי רגילה. כמובן לזאבים התלויים, תראו את המשפחה היפה הזאת, גורים, הורים, ובמקרה פה הגענו אליהם, שהיו אליהם גורים, אז הספקנו, יכולנו להיות איתם קרוב קרוב. ואני יכול להבטיח לכם, שכמעט בכל הטיולים, עוד לא קרה טיול אחד, שלא פגשנו את הזאבים התלויים, הנדירים הללו. וזה אוזניים. הם מסוגלים לרוץ במהירות של 50-60 קמ"ש, אפילו 70 קמ"ש, כמעט בערך כ-20-25 דקות. יש שם כושר לב ריאה, מפותחים בצורה בלתי רגילה, הם מסוגלים להוריד זברה, מסוגלים להוריד אפילו אנטילופה ששוקדת טונה. תחשבו כמה שהיצורים האלה חזקים, המשקל שהם סך הכל 20-30 קילוגרם בלבד, אבל ציידים נפלאים. כשהם צדים איזושהי אנטילופה, תוך 5 דקות זה מה שנשאר ממנה. אנטילופה מאוד מאוד יפה, שנקראת סטנבוק, זה הזכר, זאת נקבה, וזה הזכר. אפשר לראות פה גם אנטילופות, וגם את קובוס המשקפיים, זכר. גם כאן יש זברות, לא רק בנדידה, יש שם כל הזמן כאן זברות, אז אפשר לראות גם את הזברות, משתקפות על מקווה מים. כאן אפשר, עוד פעם רואים את קובוס המשקפיים, או רד ליצ'ווי, קוראים לו. סביב העיניים אפשר לראות את קובוס המשקפיים האלה, זה זכר. עוד אנטילופה מקסימה שקוראים לה קודו בכיר, קרניים, זכרים יש קרניים באורך של 1.80 מטר, שוקל 250 קילו, בנקבות אין קרניים. עוד אנטילופה יפה, אנטילופה סוסית חומה, אנטילופה סוסית שחורה, מגוון באמת בלתי רגיל של בעלי חיים שאנחנו לא פוגשים אותם באזורים אחרים שהספארי שלנו באפריקה. כמובן, טורפים, אין טיולים בלי לפגוש נמרים, אז אנחנו חווים גם את הנדידה, גם את הטורפים, גם את הנמרים, ויש בו הרבה נמרים, ואפשר לראות אותם הכי קרוב שיכול להיות, גם אפילו את הקפיצה הנמרית הזאת, הנמר שקצת לא מוצא חן בעיניו, שאנחנו מתקרבים יותר מדי, אומר, תתרחקו ממני, כי אני עצבני. כאן הנמרה הזאת קיבלה אותנו יפה, נהנית מאיתנו, כאן הוא יורד, כמובן גם הם צריכים לשתות מים, תראו את החברבורות המדהימות האלה, הכי קרוב שיכול להיות, הכל קרוב קרוב, גם צ'יטות, האנטילופה, הטורף המהיר ביותר בני כדור הארץ, אפשר בעברית קוראים לו ברדלס, מסוגלים לרוץ עם מהירות של מרחקים קצרים, אבל פתח מהירות של 112 קמ"ש, מגעים מ-0 ל-100, הם מגיעים תוך 3 שניות. איזה פרארי הכי טבעי שיכול להיות. כאן את הקרקל, יש לנו גם פה ושם קצת בארץ, קרקל חתול נפלא, שמסוגל לצוד ציפורים, פה הוא צד לטאות, והוא יכול להתרומם מהמקום לגובה של 3 מטר. קשה מאוד לראות אותו, אבל גם מדי פעם גם רואים את הקרקל הנפלא הזה, וטורקית זה שחור אוזניים. כאן כמובן יש לנו לוויות, ויש לנו שמסתכלות עלינו מקרוב, הרעיות, בלוויות באות לשתות מים, הכל, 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 הכל הכי קרוב שיכול להיות. מפגש עם משפחה של הרעיות, וכל הדברים האלה אנחנו פוגשים בדלטה של האוקוונגו. את הרעי הזכר, הרעיות עם רעמות שחורות, כאן צבועים, דרך אגב, פילים בבוטסואנה, זאת המדינה עם הכי הרבה פילים באפריקה. יש שם, אתם יודעים שפילים, קוטלים אותם בגלל השנבים, סיפור מאוד עצוב של פילים,
פעם היו מורידים פיל, כל רבע שעה נקטל פיל באפריקה, בתחילת המאה ה-20 היו בין 3 ל-5 מיליוני פילים באפריקה, היום נותרו בין 450 אלף, 50 מיליון, חצי מיליון פילים, אפילו פחות, הפילים הולכים, אוכלוסיית הפילים הולכת ומדלדלת בצורה אופן חמור ביותר, אם זה ימשיך בקטע הזה, בקצב הזה, בעוד 30 שנה כבר לא יהיו פילים באפריקה. תחשבו שמתוך 54 מדינות נותרו רק ב-37 מדינות פילים באפריקה, קוטלים אותם בגלל הצייד הבלתי חוקי בגלל השנבים. פה פיל שמת רק בבוטסואנה זה שליש מפילים של אפריקה. יש בסביבות 140 אלף פילים מכל הפילים שבאפריקה נמצאים בבוטסואנה, תחשבו על זה. כאן אנחנו פוגשים פיל שפשוט כאשר יש פה את הסניטרים של הטבע, הצבועים, הצבועים המנומרים האלה, זה לא צבוע שיש לו בארץ שהוא נקרא צבוע מפוספט, פה הם חיים בלהקות, מאוד מאוד חזקים, מסוגלים גם לקטול עריות, ופה פיל מת, באים הצבועים וניזונים מהבשר שלו, אז כך שכל דבר שם מנוצל עד הסוף. אז כאן אנחנו פוגשים פיל מת, שהצבוע, הצבועים באים נקות אותו. כאן גם תראו שאנחנו מכירים את הצבועים שאוכלים נבלות, כאן אנחנו רואים צבוע שהם גם צדים המון בשר חי, יותר מהעריות אפילו. והעריות גוזלים מהם את הטרף, את הציד. כאן אנחנו רואים שצבי, תומסון, צבי קטן, מנסה לשרוד בעקבות הצבוע הזה, שמנסה לקטול אותו. ואני לא רוצה לקלקל לכם את המצב רוח, בואו נשאיר את זה כך. כאן אנחנו פוגשים את הגור הטלדולים, שישנו בחלק הדרומי של אפריקה, הגור מאוד מאוד גדול, זה לא הגורים שיש לנו באגמון החולה, שם נמצאים ביד אזורים של מקווה מים, הגורים מאוד מאוד יפים, אדירים, 1.5 מטר גובה, שוקלים ב-6-8 קילוגרם, ולפגוש אותם בחלק הדרומי של אפריקה, בבוטסואנה, זה לא מאוד מרגש. כאן הגורים תפסו נחש מול עינינו, ומצחים כמובן, גם אוכלים גם נחשים. כאן אנחנו פוגשים את ה... בשלום היי, מה שלומכם? זה הגור הכתר הנפלא שמכירים אותו גם מטנזניה וגם מקניה, חלקה גדול של אפריקה. הגורים האלה חיים רק באפריקה, מאוד מאוד יפים, מאוד מאוד מרשימים. את איתם הקולני, איתם קולני, הם אפריקן פיש איגל, זה עוף דורס שמתמחה בקטילת דגים. הוא יכול לעמוד כל היום על העץ, ב-10 דקות הוא יהיה עסוק בציד, הוא יכול לראות דג מתחת למים, בעומק של אפילו מטר, ובמרחק גדול מאוד, דרך לצלול, לשלוט אותו, לעלות אותו על העץ ולאכול אותו. איתם קולני, למה איתם קולני? המילה איתם, אית וים, כי הוא קולני, כי הם מפיקים קולות עזים, הסחרים, הנקבות, הם ככה, הם מתקשרים ביניהם, וגם שומרים על הטריטוריה שהם חיים בזוגות. כאן אנחנו פוגשים עוד דורס, שאנחנו מכירים אותו גם מטנזניה, הוא דורס יומי, שקוראים לו לבלר, עושה קריטרי ברד, הוא מומחה לקטילת נחשים. תשימו לב שהוא הולך לחולצה לבנה, נכסה 3/4, יש לו נוצות כמו שהפקידים של המאה ה-19, עם עטים נובעים, יש לו כאלה 20 עטים כביכול, ולכן קוראים לו הפקיד או לבלר, סקריטרי ברד, והוא מומחה בלתי רגיל לקטילת נחשים, הרגליים שלו, הקשקשים שלו, מונות מנחשים להקיש אותו, והורג אותם בשיטת הקונג פו, במהירות של 140 קמ"ש, נותן להם מכה אדירה, קורע אותם, הורג אותם עם הרגליים, עם התופרים, ואחרי זה הוא קורא, אם הנחש שהוא דק, הוא בולע אותו כמו מקרוני, כמו ספגטי, ואם לא, הוא קורא אותו לגזרים ואוכל אותו. כאן אפשר לראות, כאן הם קוטלים ארנבת. תראו את השיטת הקטילה שלהם, שיטת הקראטה, הקונג פו, תחשבו מהירות של 140 קמ"ש. כך הוא נראה. כאן אנחנו פוגשים עוד, זה העוף הלאומי של בוטסואנה. חובה קורי, העוף המלכותי. קורי בשפת הסצ'ואנה, הבוטסואנה זה, יש להם קבוצה אתנית שקוראו להם בצואה, פעם קוראו להם בצואה להם, שקיבלו עצמאות, הפכו את זה לבוטסואנה, ויש להם, השפה שהם קוראים סצ'ואנה, ובסצ'ואנית, קורי זה מלכותי,
זאת אומרת, היה אסור לאכול את הקורי, באסטרד הזה, את החובה קורי, רק למלך היה מותר לאכול אותו פעם. לכן, היום, עד היום, אז העוף הלאומי של בוצואנה. לפני כן, היה גם הכחל הלילחי, היום החובה קורי הפכה להיות העוף הלאומי של בוצואנה, קנו בתצוגת חיזור נהדרת. העוף הזה מבט כל הסופרלטיבים שסיפרתי עליו, הוא גם המעופף הכבד ביותר בין כל העופות, יכול להגיע למשקל כמעט של 20 קילו. הוא קרוב משפחה של הברות שלנו שנמצאות בנגב. כאן כמובן רואים את החזוג החמוד הזה של השרקרקים הקטנים, כלומר שרקרק קטן, הם חיים, הם ניזונים מחרקים, דבורים, והטריטוריה שלהם ממש היא של מטר. הם תמיד סופמים באותו אזור, ואפשר לראות כמה שהם פשוט יפים בצורה בלתי רגילה. זה הכחל הלילחי, זה הסמל הלאומי, היה פעם העוף הלאומי של בוצואנה, יש כאלה שעדיין מחזיקים ממנו, אבל הוא, החובה קורי לקחה את מקומו, וזה גם לך אגב הציפור הלאומי של קניה. כאן אנחנו פוגשים את אחת החסידות הגדולות ביותר שקיימות, חסידה הוא כפית, תשימו לב על המקור, יש הסדורה של המקור, הוא כף, והיא מתמחת בצייד של דגים גדולים, חרקים, נפשים, והיא תמיד נמצא אותה באזורים של מקווי מים. וכאן עוד דורס מאוד גדול, שקוראים לו דורס הזה אייט לוחם, אחד האייטים הכי גדולים, הכי גדול יותר באפריקה, זה צעיר, ושמסוגלים לקטול גם קופים. הנה, תראו אותו, ככה הוא נראה, זאת נקבה, איך אני יודע שהיא נקבה? לנקבה יש הרבה, זה הנוצות על רקע מרבון נקודות קאות, זה נקבה, פחות נקודות קאות, זה זכר. פשוט דורס, יוצא מן הכלל, חזק מאוד. יכול להיות מוטת כנפיים עד 2 מטר, שוקל בין 6 ל-8 קילוגרם. תראו את העיניים, תראו את ה... פשוט מדהים. עוד כאן אנחנו בתוך כדי השייט מגדלים איזשהו אוף מדהים, שקוראים לו גזרן, במילה שהוא גוזר, הוא אף מעל המים ותופס דגים. גזרן שהוא מאוד נדיר, לא מאוד נדיר, נדיר לראות אותו, ואנחנו רואים אותו בבוצואנה. ועוד שלדק יפהפה, צבעוני ביותר, קוראים לו מלאקייט. מלאקייט שלדגון שניזון, נמצא במקווה מים, גם ניזון מדגים, צפרדעים, חרקים, מאוד מאוד יפה. וכאן אנחנו מגיעים לכינון של חסידה, החסידה הזאת לא נמצאת בארץ, היא נמצאת רק באפריקה, והיא לא עוזבת את אפריקה, אולי פעם אחת הגיעה לאזור, לארץ אחת כזאת, זה כמה שנים, חסידה צהובת מקור או חסידה ורודה, תשימו לאזור הכנפיים, יש הצבע ורוד, סוג המזון שהיא ניזונה ממנו, וקוראים לה חסידן ורוד. כאן, במהלך הטיול, אנחנו שתים, שתים על דבר שקוראים לו מקורו, זה התעבורה שהייתה בדלטה, שאתה לא את הדלטה, במאה ה-19, מאה ה-18, 19, על ידי שאנשים שעברו ממקום למקום, ויוצרים תעבורה, והם בתחילה הם עשו את זה מרפסודות של קנים, אבל הרפסודות של הקנים זה היה מסוכן, כי תנינים שם. אז מה שהם עשו, קרטו את העצים, קרטו עצים גדולים, את כל מיני סוגי של עצים, והוציאו את התוכן שלו, ובפנים השיטו אותם. זה שבט שמיוחד, מיומן מאוד מאוד בלשיט את האנשים על הדלטה, היום כבר אסור לעשות, לקרות עצים, אז עושים את הסירות האלה לתיירים בפיברגלס, וזה הקשייט הוא באמת בלתי רגיל, חוויה לא נורמלית, שטים, פילים מסביב, היפופוטמים, חוויה של 3 שעות שהיא בלתי נשכחת, לשוט על ה... מוקורו, סוג של הדוגית הזאת, על ידי השבט שקוראים לו ביי, שהם משיטים את אותו מוקורו. ביי, סליחה. ותראו את הצפרדע המדהימה הזאת שפוגשים שם, צפרדע קטנטנה, מצוירת, קוראים לו צפרדע מצוירת של האוקוונגו, צפרדע תקנים, נמצאת על קנה, מצוירת של... של האוקוונגו, קיצת באזור של דלטת האוקוונגו, בצפרדע קטנטנה, אפשר לצלם אותה, הכי קרוב שיכול להיות, והיא ניזונה כמובן מיתושים, או דברים כאלה, וכיף לראות אותה. תראו כל מיני וריאציות של אותה צפרדע היפהפייה הזאת, קטנטנה, הזהירה, שרואים אותה טוב במהלך השייט. כאשר אנחנו שתים, אתם רואים, פילים,
פילים מתקרבים, הפילים בבוצואנה ענקיים, באמת פילים ענקיים, באמת שכל פיל כזה, זכרים יכולים להגיע שם 6-7 טון. כיוון שבבוצואנה שורים על הפילים, לא נותנים לקטול אותם, הורגים אותם פחות, אז אפשר לפגוש פילים עם שנבים ענקיים, שיש אורך של 2-3 מטר שנבים, באמת משהו מדהים, כל שנב כזה יכול לשקול 60-70 קילוגרם. תראו. אנחנו מתקרבים קרוב-קרוב לפילים. אנחנו לא מתקרבים יותר מדי קרוב, כי פיל זה דבר מסוכן, אבל אנחנו עוקבים אחריהם, ובאמת חוויה חווייתית. זה את אצבעות זוהר. אפילו, דרך אגב, לטיולים האלה, אפילו גם ילדים מגיעים. ראיתם פה את זוהר, חמודה. ילדה בת 11, זה היה לפני מספר שנים. כאן, כמובן, עם הפילה, עם הפילון הקטן, שהוא פחות משנה, כשהוא יגיע לגובה של הבטן, הוא יהיה בן שנה. אנחנו שתים על נער הצ'ובה, בסירת מנוע, שייט של 3 שעות, שהוא בלתי נשכח. אתם יודעים, שייט זה כאילו משעמם, אבל כל כך הרבה מה לראות, בתוך, ממש בתוך הטבע, כמות אדירה של בעלי חיים, פילים שחוצים את הנער, היפופוטמים, הנה, באים לשתות, ואנחנו רואים את זה הכי קרוב שיכול להיות. וג'ירפים, לא חסרים ג'ירפים, כאן עברת את האמא, ג'ירפה מניקה את הג'ירפון הקטן. תחשבו שג'ירפה כזאת, הריון שלה זה 14-15 חודשים, היא ממליטה אותו בעמידה, הוא נופל, הוא נולד, הוא נופל, 7% מהג'ירפים הצעירים, בעת ההמלטה מתים, כי הם נופלים על הראש ושומרים את המפרקת, 7%. בדרך כלל בעמידה שוקל גובה של, הג'ירף שנולד כבר גובה של 1.5 מטר כבר, שוקל בסביבות 80-60 קילו, ואם יתרה מזלו, אז הוא פשוט לא קם יותר. כאן הפילים, אין סוף של פילים, הזריחות, השקיעות, זה פשוט יוצא דופן. עכשיו, מפלי ויקטוריה, אתם יודעים, אנחנו מגיעים לבסוף, מגיעים למפלי ויקטוריה. זה זימבבואה, זה סדרת מפלים באורך של 1.7 קילומטר, שמגיע, נופלים לגובה של מטר, מעל 100 מטר גובה, 107 מטר גובה מים. יש תקופות מסוימות שכמות הזרימה היא, וזה נער הזמבזי, זה נער הרביעי בגודלו באפריקה, וכמות הזרימה של המים היא אדירה. רוב הזמן יש לנו את הקשת שם. מי שפעמים גם יוצא לנו טיולים שיוצא באמצע החודש, תדבב, אנחנו עושים גם סיור בלילה, רואים את הקשת לאור הירח, שזה באמת חוויה בלתי רגילה. אז יש פה לאורך 1.7 קילומטר, אנחנו עושים את זה גם הליכה ברגל, לאורך המפלים, וגם מי שרוצה עם מסוק מעל אותם המפלים המדהימים האלה, אנחנו משתכנים גם מלון שצופה על המפלים, והרסס שלהם יכול להגיע לגובה של 1.6 קילומטר. זה פשוט, אנחנו נמצאים ושומעים את הרעש הזה, שהוא פשוט רעש, רעש דבר לא טוב, אבל זה רעש שאנחנו רוצים כן לשמוע אותו. לראות את המפלים שצומחים מגובה כזה עצום, והליכה מידם, גם בהליכה וגם השייט, וגם אין שייט שם כמובן, אי אפשר לשוט שם, וגם הטיסה מעליהם, זאת באמת, זה משהו מיוחד. כך זה נראה. גילה אותם ב-1885, ליבינגסטון, מי שמע על
מגלה ארצות, המיסיונר, הרופא הבריטי, דייוויד ליבינגסטון. עכשיו, מה אין לנו בטיול? יש לנו מדריך, כמובן אנחנו, מה זה הטיול הזה? תראו את הנמר, לביאה, יד הג'יפ. והכל פתוח, אנחנו לא עומדים, כמובן אנחנו לא נעמדים, כי זה מסוכן. אבל כשבעלי החיים רואים אותנו תוך הג'יפ, הם לא התקפו אותנו, הם נולדו תוך הג'יפים, אין לה לדאוג. אז הכל הכי קרוב שיכול להיות, חווים את הטבע, אחד מזג האוויר, המזג האוויר הוא נפלא. כל השנה, אבל התקופה הקשומה יותר זה בין החודשים מדצמבר עד מרץ. מי שבפברואר זה יותר גשום, אבל תחשבו שיורד גשם 100 מילימטר בחודש, באותה תקופה, במשך היום, בלילה יותר חמים יותר, ובמשך היום יבש, קצת טיפה לחות, מזג אוויר נפלא. בחודשים היבשים, זה בין אפריל לאוקטובר, מאוד מאוד יבש ביום, בלילה הטמפרטורה יכולה להגיע גם ל-5 מעלות קרמות בלילה, אבל כמובן שאנחנו מכינים את המטיילים, מוכנים להם באים. עכשיו בפברואר הכל ירוק, בתקופה הזו שמי שבפברואר בעונת הנדידה של הזברות, הכל יהיה ירוק גם בגלל שיורד יותר קצת גשם. אז יש לנו המדריך המיומן, יש לנו כמובן הכנה, הטיסות הן בינלאומיות, אנחנו טסים עם אתיופיאן איירליינס ועד מפלי ויקטוריה, עכשיו זה מתחיל, משם אנחנו טסים, כמו שאמרתי, לדלטה, או בתקופה הזאת לנייפן, למלאכה הגדולה, לראות את הנדידה, כי יש לנו כל יום טיול ספארי, רשת, קשר, ויש לנו גם בסוף, דרך אגב, ישנים גם במפלי ויקטוריה, מלון 5 כוכבים מפנק, כמובן סיור, יש לנו שייט על נהר הצ'ובה, יש לנו ספארי לילה, הנהגים שם זה פשוט, זה לא נהגים, זה מדריכים מיומנים, וכל אחד נהג שם הוא גם קשש, וגם מדריך מוסמך, הוא צריך לבוא שם הרבה מאוד מבחנים, על מנת שהוא יוכל להיות מדריך מתיירים. הקבוצות הן קבוצות עד 12 מטיילים, אי אפשר יותר, ואנחנו כמובן מקבלים את כל הדברים שצריך, מפות, חולצות וכל הדברים, ועכשיו, איך הטיול הזה מתנהל? יש לנו כמה סוגי טיולים, בטיול הזה שאני מדבר עליו, הוא משולב באוהלים ולוג'ים. אז זה מחנה נייד, המחנה הזה בתוך המחנה הנייד זה נשמע כאילו אוהלי סיירים, לא, זה אוהלים, יש לנו צוות, אנחנו 12 מטיילים, 12 צוות, יש לנו, אנחנו לא מקימים שום דבר, אנחנו באים אוהלים מוכנים, מיטות רגילות לגמרי, אתם רואים מפנק, מיטות רגילות לגמרי, בתוך האוהל יש מקלחת ושירותים, אמנם מקלחת בקטר, תראו, יש תאורה בתוך האוהל, יש נקודות הטענה בחוץ, יש לנו אוכל 5 כוכבים, באמת ברמה הכי טובה שיכול להיות, בתוך הטבע, בלילה אנחנו הולכים לישון, וסביב עוברים לנו פילים או במראיות, אנחנו בתוך האוהל, בבוקר קמים, בערב יש לנו מדורה, דרך אגב הנה מקלחת ושירותים, אפילו אסלה, תחשבו שאוהלים האלה מוקמים רק ליומיים, ואחרי יומיים מעמיסים אותם במשאית, אנחנו מגיעים למקום הבא, ושם מחכים לנו אוהלים שהצוות הקים לנו, את אותם אוהלים, כל אחד באוהל שלו. וכך זה נראה, וחלק מהטיול הוא גם לוג'ים, וכך נראה הלוג שלנו בצ'ובה, שהוא ברמה 5 כוכבים פלוס פלוס פלוס. אז יש לנו את השילוב, אוהלים, שזה חלק לחוות את הטבע הכי קרוב שיכול להיות, ואת הלוג'ים שימצאים על גדת, על גדת נער הצ'ובה, שברמה באמת גבוהה מאוד. שימו לב, יש לנו שפית, 3 ארוחות ביום, גם בהפסקות הצהריים, בהפסקות בשטח, פריסת קפה, משקאות, הכל, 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 הכל כלול בתור הטיול המפנק הזה. יש לנו הפסקת 10 קפה, צוות מקומי שמלווה את כל השתייה חופשית כל היום, אם ב-10 בבוקר בתוך הג'יפ, יש זה כמובן תוך מקרר, מישהו אומר, לא מספיק לי צבעוניות, נשתה את זה כוס בירה, הכל יותר צבעוני באותו יום. אז באמת, יש לנו בארוחות, בערב, יין חופשי, הכל חופשי לגמרי. וגם בשטח, פתאום אנחנו באים לארוחת צהריים בשטח, רוצים איזה פריסה מדהימה שהצוות מכין לנו,
שום מרכז אירועים בארץ, לא תמצאו דבר כזה באמצע השטח, באמצע היום, באים, פורסים לנו על העצים קופים, שאומרים שכמובן הקופים לא יתקרבו אלינו, ואנחנו נהנים ארוחת שחיתות באמת בלתי רגילה. אני בטוח שזה עושה לכם תאבון, להיות באווירה כזאת. עכשיו, בסוף כל יום, יש לנו כמובן, יש לנו מדריכים שלנו, שכמובן לא סתם זה, אלא כל סוף יום יש לנו מדורה, מתכנסים סביב המדורה ושואלים אתכם כמה כוכבים הטיול הזה, אתם אומרים מיליארד כוכבים, מסתכלים לשמיים, רואים את צלב הדרום, כוכבים שאנחנו לא מכירים בחלק עצמו של כדור הארץ, דרך אגב בוצואנה היא 24 מעלות צפון עד 18 מעלות דרום, אוקיי? זה בוצואנה, ובסוף היום אנחנו כמובן, יש לנו מדי ערב, אנחנו נותנים איזו הרצאה, הנושא טבע, גיאולוגיה, היסטוריה, תרבות ועוד, וכמובן עושים תדרוך ליום הבא. כך מתנהל הטיול הזה, שהוא, יש בו את המפגש הבלתי רגיל עם הטבע, 100% טבע, בתנאים הכי טובים. וכמובן אנחנו פוגשים גם את גירית הדבש בערב, היא באה לפעמים גם לתוך הלודג', חוויה באמת בלתי רגילה, ותראו אותה בארץ, לצערנו, לא יודעים אם נשארה גירית דבש או לא, אבל זה אחד הטורפים המטורפים ביותר שקיימים, האמיצים ביותר, אפילו לא פוחד לא מהריות ולא מנמרים. כאן אנחנו פוגשים, כאן אנחנו לקראת הרגב, זה כבר השתכלל, זה כבר לא מעל כזה, הרבה יותר משוכלל, וכאן אנחנו, כשאנחנו עוזבים, הצוות נפרד מכאן. שלום. Again, one. Hey! One, two, three! הנה, אז הנה, ראינו, הפרדנו מהצוות, ואנחנו רואים פה את המגוון הבלתי רגיל של הטבע, של מגוון בעלי החיים, של הפאונה, כל מה שאנחנו רואים, יש שם, בוא נאמר ש-90% מבוצואנה, זה 70% מקלהרי, 90% מדבר קלהרי, המדבר הגדול ביותר בעולם, והוא לא ממש מדבר, אבל כל המדבר הגדול ביותר בעולם, הצמאון הגדול, וכמובן יש שם, ואנחנו מתאמים באזורים שיש בו סבנה של עצים, בעצים גבוהים, מופנה, ועוד כל מיני עצים רבים, וצמחייה אחרת, דגנים, ופשוט הכל פה. זהו, זה המגוון הבלתי רגיל שאנחנו חווים, באמת חוויה בלתי נשכחת. ואנשים, תמיד אנשים שחוזרים, אומרים, מה זה הטיול של החיים שלי היה. אז מי שרוצה לחוות טיול של החיים שלו, וזה לא, לא, זה לא סופרלטיב, אלא זה אמיתי לגמרי. זהו, יש שאלות, אני מקווה שעמדתי בלוחות הזמנים שקבעתי לעצמי, קצת פחות משעה, כדי כמה שפחות להתיש אתכם. אבל אני מקווה שנהנתם. תודה. תודה רבה שלמה, באמת על הרצאה מרתקת, אל תסגור את השיתוף מסך, נראה לי שיש לך עוד שקופית אחרי זה, ונשאר עם השקופית, ככה שלא, מי שמעוניין, אז יכול ככה לקבל את הפרטים. יש לנו ככה כמה שאלות, אתה מוכן? אנחנו נעבור לשאלות. מוכן ומזומן. אוקיי, אז קודם כל, באמת כותבים פה בצ'אט, שהייתה הרצאה מצוינת ומעניינת, ושאת התופעה הזאת של הזברות לא הכירו לפני כן. שואלים, מתי זה סי זרימת המים במפלי ויקטוריה? הסי, גם יש גם בין החודשים, מאי, יוני, יולי, וגם בפברואר, מרץ. יש פחות או יותר, אבל תמיד זה יפה להיות שם, תמיד זה לא קשה, גם שאין הרבה מים זה נפלא, אבל בפברואר כבר יש הרבה מים. אוקיי, תודה רבה. שואלים, האם הטיולים האלה, מה הרכב הגילאים בדרך כלל שיוצאים לסוג כזה של טיול, והאם זה מתאים לאנשים, נגיד, מ-60, 70? אז מבחינת דרגת הקושי. אין פה דרגת, הטיול הוא לא קשה.
הטיול הוא לא קשה, כי לא הולכים ברגל. יש קצת, בוא נאמר, עוברים בין השמורות, אז יש נסיעות. הנסיעות שהן לא כל כך, לא אפשר להתגבר עליהן. הגילים שמגיעים לפה זה אנשים בני 60, בני 40, בני 30, בני 80. כל אחד מי שמרגיש שהוא רוצה לחוות את הטבע, ואין לו שום בעיה, באמת, עינת, אתה היית איתי, ראית שאנשים היו אנשים בני 25 ואנשים בני 80. אז כך זה מתאים לכל הזה, וגם בזמנו ניסיתי לשכנע ילדים לא לבוא, כי לא באים הרבה, ואפילו שמגיע ילד אחד או שניים, זאת חוויה עבורם, וזה הופך להיות טיול בלתי רגיל. אז היום כבר אני מקבל ילדים בשמחה, כי זה באמת טיול הוא יותר פיראי, הוא ממש הארדקור של הטבע. תחשבו שישנים באוהלים, אבל אוהלים לא מסכן שינה, אבל בכל זאת, טבע. אוקיי, אז שואלים, האם בכל העונות אפשר לראות את ריכוזי הפילים בבוצואנה? כן, פילים, יש הכי הרבה פילים באפריקה בבוצואנה, והשמורה עם הכי הרבה פילים בבוצואנה היא בשובה, ואנחנו מסתובבים בשמורת שובה, שזו שמורה שגם שטח יבשתי וגם נהר, ויש שם המון המון פילים כל השנה, וגם בדלטה, תמיד נפתה שלא תגיעו, אתם תראו המון המון פילים, ופילים בגוד, אם כבר הייתם בטנזניה, הפילים שם יותר גדולים. אני חייבת להוסיף בעניין הפילים, שגם אני הייתי שם באזור מרץ, אפריל, ומה שמדהים הוא שהפילים פשוט נכנסים לתוך נהר הצ'ובה ועושים ממש אמבטיה, שברמה של כל הגוף שלהם מתחסה ורואים את החדק ככה עולה ומתגלגלים בתוך המים, וזה פשוט מדהים, הפיל הופך להיות קל בתוך המים. זה פשוט מטורף לראות את כל העדר ככה נכנס עם קטנטנים, והם יוצאים ומחליקים, וזה ממש מדהים. שואלים לגבי חיסונים או דברים מסוימים בהקשר הזה? בוא נאמר ככה, שזה אחד המקומות שכיוון שאנחנו טיילים באזור, הטיול הזה הוא טיול טבע בלי בני אדם, בלי שבטים, כי אנחנו מטיילים רק בטבע, המקום היחיד שאנחנו פוגשים בני אדם זה במפלי ויקטוריה, בירם ויקטוריה. עכשיו, כיוון שאנחנו טיילים באזורים של הדלטה וכל הדברים האלה, אומרים מקווה מים, אבל אין כמעט מלאריה, כדי שתהיה מלאריה, צריך שיהיה יתושים, והיתושים מוקצים, היתושות עוצות בני אדם, ועבירות מאדם לאדם את הטפילים. אבל כיוון שיש מעט מאוד אנשים, אז כמעט אין מלאריה. המקום היחיד שצריך לקחת כדורי מלאריה, שמגיעים לסוף למפלי ויקטוריה, שם לוקחים כדור מלאריה אחד. אז מה שאנחנו עושים בדרך כלל, בטיון לבוצואנה, אני ממליץ לאנשים, בהתייעצות עם אנשים, עם פרופסורים רציניים, שאני לא אגיד את שמם כרגע, לקחת פעם בשלושה ימים כדור מלארון, וזה הכל. אין יותר, לא צריך, וכמובן, לא צריך קדחת צהובה, לא את כל הדברים האלה, אנחנו בתנאים מאוד מאוד טובים. מה שמומלץ, כל אחד, גם לא רק לטנזניה או לבוצואנה, שיהיה לכל אחד חיסון, יהיה לכל אחד את הקדח, יהיה לכל אחד טטנוס, אנטי-טטנוס, פעם בעשר שנים, כי פעם אחרונה שקיבלתם אנטי-טטנוס זה שהתגייסתם לצה"ל. אז פעם בעשר שנים כדאי שזריקת אנטי-טטנוס וכל הדברים האלה. מה שכן, הם בודקים שם, מי שבא לבוצואנה וזימבבואה, הם בודקים את, הם בודקו עד הפעם האחרונה שהייתי שם, שזה היה באוגוסט, הם בדקו את ה, לא יודע מה קורה עכשיו, צריך לבדוק, הם בדקו את ה, רצו לראות שאנחנו מחוסנים פחות פעמיים. אם לא, צריך להביא בדיקת PCR. אוקיי, שואלים פה, האם יש בבוצואנה איזה שהם חוות להצלה או שימור תמיכה באוכלוסיות מסוימות של חיות? לא, בבוצואנה לא, בבוצואנה יש שם, יש שם, יש שם, זה לא דרום אפריקה, בבוצואנה יש שמירת טבע יוצאת מהכלל, אין צורך לעשות את הדברים האלה, מלבד, רגזו את כל הקרנפים במקום, הביאו אותם לאיזו שמורה, כדי להגן על קרנפים, כדי שקרנפים מצבם עגום מאוד, במיוחד הקרנף השחור, אבל כל שאר הדברים, אין כמעט, יש פה ושם איזה בית מחסה, אבל בגדול אין את הדברים האלה. אוקיי, מאוד, מאוד מאוד שומרים על הטבע, הצבא מגויס, יש שם צבא
שאינו כל כך הרבה מלבד, אינו מלחמות, אז הם עושים ממש מערבים בלילה, יוצאים לעצור צעדים בלתי חוקיים, נלחמים באנטי, ממש יש מחלקה מאוד גדולה, אנטי פאוצ'ינג, נגד הציד. הם עושים את זה בצורה מעוררת כבוד. מדהים, וגם כשאנחנו באים לשם, אנחנו בעצם מעודדים, נכון. בעצם זו תיירות שמעודדת את הדחיקה של ציד בלתי חוקי, ובעצם את הערך נכון. שתיירות כזו מביאה לאזור כזה. התיירות, מה שאנחנו עושים, אנחנו תורמים באמת לשמירת הטבע, בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אנחנו באים, נהנים מהספארי, נותנים כסף, הכסף הזה הולך גם לצורך שמירת טבע, פקחים, כל הדברים האלה. בצורה הזאת, אנחנו גם נהנים, נותנים את הכסף בכיף. זה הולך באמת למטרה נעלה לשמירת הטבע. וזה שומר, שומר עלינו, בסופו של דבר. זה חוזר עלינו בבונוסים של הנאה וכיף וכדור ארץ בריא. תודה רבה. אז אני רק אגיד, יש רק שאלה אחרונה, ואני יודע ששלמה יוכל לענות עליה, בגלל זה אני מתעכבת עליה, שואלים, ומה לגבי אנשים שאוכלים אוכל טבעוני? זאת בעיה פשוטה. אני טבעוני בעצמי, אז אני יכול לתת לכם כמקור, לא מספר מה אחרים מספרים, אני אספר לכם. האוכל אין שום בעיה, יש לנו מי שיש לו בעת... הכל פתיר, אפילו גלוטן, תחשבו שמוצאים בנוואר, קייפי השפית שלנו מכינה לחם משזקוק לזה, משרגיש לגלוטן, אוכל טבעוני, צמחוני, דגים, הכל. יש אוכל באמת שמתאים לכולם, שפע של ירקות, ארוחת בוקר, ארוחת סלט, ארוחת בוקר, הם יודעים מה, חינכנו אותם, הישראלים אוהבים הרבה ירקות, אוכל טעים, אוכל מזין, ואין פה שום בעיה אם זה צמחוני או טבעוני או גלוטן פרי, הכל פתיר, בצורה נהדרת. אוקיי, מעולה. אז שואלים מה מחיר הטיול, אני לא רוצה להגיד את מחיר הטיול כאן, כי הוא משתנה מעת לעת, אני כן שתלתי את הקישור וההרצאה הזו, כמו כל ההרצאות האחרות שלנו, היא מוקלטת ו... עולה גם לערוץ היוטיוב וגם משודרת בלייב בפייסבוק. אני שמתי קישור למסלול הטיול בצ'אט, אתם מוזמנים להיכנס והמחירים נמצאים שם, המחיר לעכשיו, לטיול הקרוב, ויש גם טיולים אחרים אחר כך, אז אתם מוזמנים להיכנס ולהתרשם גם מהמסלול. אני רק אוסיף משהו קטן, הטיול הזה, אני באמת אשמח, זה טיול מאוד מרגש, אני גם מאוד מתרגש, אני בעצמי, אני חייב את גלוי, אמיתי, לא יצא לי לראות את הנדידה שהזברות בבוצואנה, זה פעם ראשונה, עשיתי את זה מחקר מקיף, עד שהגענו לקטע הזה, ואני נרגש לצאת בפעם הראשונה, להוביל את הקבוצה הראשונה, לנסות לראות את התופעה הייחודית הזאת, שנדידת הזברות בבוצואנה, כי עשרות פעמים ראיתי את הנדידה בטנזניה, בבוצואנה עוד לא יצא, סיפרתי לכם בהתחלה, שרק ב-2014 הצליחו לעלות, לעקוב אחרי הנדידה של הזברות בבוצואנה. אז אתם תהיו הראשונים, החלוצים, כרגיל, כמו עולם אחר, חלוצים בראש המחנה. ניצא okay, בראש אז... המחנה. אז זהו, יש רק 10 מקומות, אז לא יודע כמה נשארו, אבל זה מה שקומות אחרונים, אז יאללה, נשמח את זה שיצטרפו אליי. מעולה, שלמה, אז תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו הערב הזה. ושלום, גם אני רואה פה אנשים מוכרים שנמצאים איתנו, שימון פעם, אני רואה שימון, גם בבוצואנה, ובאו שוב לראות ולהיזכר ביופי הזה, אז תודה רבה שהייתם איתנו, אתם תוכלו לחזור להרצאה הזו, גם בהמשך, דרך יוטיוב או פייסבוק, ואנחנו נמשיך, בשבוע הבא יש לנו הרצאה מרתקת, תישארו מעודכנים בניוזלטר שלנו, ונשמח מאוד לפגוש אתכם. אז תודה רבה וערב נעים. תודה שלמה. ביי ביי, ביי לכולם. ביי ביי.